שלום לכולם, שמי דוד סולומון. אני נרגש להיות המראיין של יוסף סגמן, דוקטור למתמטיקה מהטכניון, מרצה להנדסת חשמל, מייסד של חברת אופלס שנרכשה על ידי אינטל לפני 18 שנה, וסטארט-אפ מרתק, סינוגה, שפרץ גבולות חישה של פרמטרים פיזיולוגיים באמצעות מצלמת וידאו. אני ויוסף חברים כבר 30 שנה. כל השנים ניסינו לחקור ולהבין את העולם, להמציא רעיונות חדשים, לחלום על העולם טוב יותר. 40 שנה אני מתעסק בפתרון בעיות טכנולוגיות, אבל כיום אנחנו חייבים לגייס את כל החוכמה הקולקטיבית שלנו כדי לפעול בחוכמה חברתית ומדינית, לגייס את כל... אני התגייסתי לתרום לדיון הפורה. נתחיל עם השאלה, מה קורה לישראל? באיזה סוג אירוע אנחנו, יוסף? דוד, תודה ששאלת, אנחנו באמת חברים הרבה שנים, ואנחנו מדסקסים ודנים על כל מיני מצבים, אפשרויות, כיווני מחשבה, ובמיוחד האפשרויות שיש לעולם הזה להתפתח. אז אתה גם יודע שאני מאוד מחובר לישויות חוצניות שנקראים אקטוריאנים. אני גם ביקרתי שם מספר פעמים. ואני רוצה גם לספר על מסר שהם מעבירים, אבל אני גם רוצה קצת לדבר על המצב היום במדינה ובעולם. אז אני אספר לכם, לפני שאני אקרא את המסר שהאקטוריאנים רוצים להעביר, ואני מעביר דרכם, דרכי הם מעבירים את המסר, אני רוצה קצת לדבר על המצב, על המצב היום, על עם ישראל בכלל, תפקידו שבכלל בעולם הוא מין נקודה קטנה מול כל העולם וכל המדינות, שכמות האנשים והמדינות יש פה בעולם. אז אני רוצה לדבר איתכם, לקרוא לכם את מושג המסר של החופש והבחירה. הבחירה שעל כל אחד מתושבי העולם לבחור. הבחירה הזו היה עכשיו בימים האלה שתקבע למעשה את עתיד העולם. ישראל, אנחנו ניסע קצת בזמן אחורה. ישראל היא למעשה מייצגת את הרעיון שכל אדם נולד לחיות חופשי. זהו רעיון שהובא לעולם בעצם אירוע יציאת מצרים. אירוע יציאת מצרים זה אירוע מכונן, שבו בעצם מעבירים מסר לכל העולם, שאדם באשר הוא נולד לחיות חופשי. עם ישראל התלכד במצרים ביותו עבד ושוחרר לחופשי על ידי משה אחרי 400 שנה של עבדות. בעצם ב-400 שנה במצרים התלכדנו להיות עם. עם ישראל ירד למצרים כשבטים או בניו של יוסף, והותלכד שם להיות עם. אחרי שהוא התלכד להיות עם בסבל של עבדות, משה שחרר את העם להיות חופשי. ומיד עם המושג הזה להיות חופשי, אי אפשר להיות חופשי בלי איזשהו מסגרת חוקים. כי אם יש חופש טוטלי בלי מסגרת חוקים, אז יש אנרכיה. ולכן מיד עם יציאת מצרים, האירוע המכונן הראשון היה בעצם קבלת תורה. אבל מה זה תורה? היא קבלת ספר רגולציה. ספר רגולציה היא ספר חוקים. לומר שלהיות חופשי, אתה יכול להיות חופשי רק אם יש לך איזה מסגרת חוקים ששומרת על החופש שלך. אבל חוקים צריכים להשתנות עם הזמן, וכאשר החוק לא מתאים עצמו לתקופת הזמן, נוצר איזשהו קיבעון. לכן אותם חברות או גופים בתוך העם שלא מתאימים את החוקים עם הזמן, הם למעשה באיזשהו מצב קיבעון. החופש שעם ישראל הביא לעולם הוא ערך עליון. מולו יש עריצות, ועריצות מובילה לדיכוי ולאובדן של הרצון האישי. מול החופש יש, אמרנו, עריצות. כשיש לך עריצות, אז יש זלזול בזכויות אדם, זלזול, בפרט זלזול בזכויות נשים, זלזול בזכויות של בעלי חיים. אין התייחסות לזכויות של הפרט.
עכשיו, אם בכלל, באמת מישהו רוצה, מגיע לאיזשהו חברה כלשהי, והוא רוצה לראות אם החברה מתקדמת או לא מתקדמת, שיפתח את ספר החוקים של החברה, ויראה אם יש חוקים שמגבילים, במיוחד, אני מדבר על הזמן שם, במיוחד אם מגבילים את זכויות של נשים, את הזכויות של נשים. חברה שמגבילה את הזכויות של נשים, היא בעצם חברה שיש בה איזשהו קיבעון. בתוך עם ישראל, אנחנו חווינו ממש בשנה האחרונה, את המאבק בין הרצון לחוקים מגבילים, ובין הרצון לחוקים פרוגרסיביים. אבל, היום ישראל ניצבת במאבק, ביחד במאבק על הרעיון הנשגב שהביאה לעולם, מאבק על חירות האדם באשר הוא. על זה ישראל נאבקת.